כישלון מפואר, מחלומות במגירה, דירת חדר בפינה של הפינה, לא יכול להיפגע. נשבע לי הזין לאסוף נשים פצועות בסוף הלילה. עדיף הטירוף, השיגעון, רק לא פחד, הוא גומר אותי. דירת חדר בפינה של הפינה, אני לא יכול להגע. נראה לי שמוש אוהב את זה, לא? נשאר קצת אוויר לסיבוב אחרון. אני לא רואה איך אני יוצא מזה, איך אני הופך את זה לאהבה.